מדע זה הכל, זה לא סתם סיסמה, זאת עובדה מדעית. בואו נראה מה מחכה לנו היום. מדע זה הכל, מיד מתחילים. אז יש לי פה דלי, בואו נשים בו מים. ננסה לסובב אותו. נראה מה יקרה. בבקשה. ולכל מי שחושש, כן, יש מים בדלי. בואו נראה איך זה קורה. לא ניכנס עכשיו לכל הנוסחאות והבלגן, אבל בכל זאת, צנטריפוגלי, בלטינית, זה בורח מהמרכז. כל דבר שמסתובב סביב ציר, שואף החוצה מציר הסיבוב. בדיוק כמו בקרוסלה, הכוח שדוחף אותנו אל מחוץ לסיבוב, הוא הכוח הצנטריפוגלי. ברגע שהאנרגיה הסיבובית מספיק חזקה, היא גוברת על כוחות אחרים, כמו כוח המשיכה לפעמים. ולניסוי הגדול שלנו. כל מה שאתם צריכים זה גלגל אופניים וחבל. יש. שימו לב, ברגע שאני מחזיק את הגלגל ככה ועזוב אותו, לא קורה יותר מדי. אבל אם ניתן לגלגל שלנו קצת אנרגיה, קצת כוח צנטריפוגלי, בואו נראה מה יקרה. הצנטריפוגלי מתגבר על כל הכוחות האחרים ומשאיר את הגלגל במצב האנכי שלו. לכו לנסות את זה בבית, אנחנו נתראה כאן בניסוי הבא. בום!